הטענה הנפוצה כי אין לנו פרטנר ואין עם מי להגיע להסכם פיוס נסדקת פעם אחר פעם. בשנה האחרונה סיקרנו לא מעט יוזמות של ישראלים ופלסטינים אשר נפגשים במרחב הציבורי תחת כיפת השמיים וניסיון להתמודד עם המחלוקות ולהגיע לפיוס ולהסכם כתוב. בסוף השבוע שעבר, כאשר התקשורת הישראלית עסקה בלהעצים את ההקרבה הישראלית בגין שחרור האסירים הפלסטינים, נפגשו משלחות ישראליות ופלסטיניות לשיחות שלום בלב ירושלים. אני אומר מספיק כאבים, מספיק דם. חייבים לפתוח את הראש, לפתוח את הלב ולהתקדם. העם מדבר עם כל הקושי והכעס שיש והכאב על אנשים שנהרגו גם אצלנו וגם אצלם. ואנחנו רוצים להפסיק את זה ורוצים לעשות הסכם ולשים קץ לכל השפיכות דמים והשנאה עד כמה שאפשר. יש היום מסע ומתן בין ציפי לבני וסאיב עריקאת, אף אחד לא שומע את זה, אף אחד לא מכין את הציבור לקבל הסכמים. 9 חודשים או 10 חודשים זה המון זמן. בלי להכין את הרחוב ואת הציבור זה פשוט לא ילך. עד מהרה ובאופן מתוזמן, הרחבה התמלאה בישראלים שרצו לחבל בדיון ולהשתיק את נציגי המשלחות. שזה בעיקר לא יהודי, כי להיות יהודי זה קודם כל אחריות על העם שלך, לא לשנוא מישהו אחר. והם ממש חושבים שיהדות זה גזע. יש פה חבר'ה עם חולצות של כהנה. הבן אדם טרוריסט. אתה יודע, זה לא תפקיד שהיא, תפקיד פה של השוטר, האחראי. לך לניו יורק, אם אתה חושב את זה, אז לא לך... אז ברוך הוא שלום! אז ברוך הוא שלום! אז אם האיראנים, או בבלונים, משהו כזה, אם אומרים מלחמה, אז אנחנו עושים מלחמה, ואחר כך שלום. והם רוצים שלום! לא, הם לא רוצים. אז מה הם עושים? איך אתה יודע זה? איך אתה... הם אומרים, הם רוצים שלום! אני לקרוא את הגרה, אני... כולם פה מחבלים! אחד בישב 11 שנה בכלא, אתמול היא נפדג על פלסטין, איך אפשר לתת להם במה? מבעד למחאה ולקולות המשרוקיות אפשר היה גם לשמוע קולות אחרים. על ידי דברות אפשר להגיע לכל הטובות בעולם ולכל הברכות ולכל הישועות. כשל מטוסים, טנקים וכדומה, הייטק וכל זה, זה לא הישג לעומת זה שאין שלום. הפעילים נתקלו בשער סגור במשרד ראש הממשלה, אך הם מבטיחים להמשיך ולפעול למען הסכמה ושלום בין העמים.